אני נוגה ארז, מסיימת עבודה על אלבום שני. וואו. האלבום הראשון שלי יצא לפני 3 שנים עוד מעט. זה די מייצג, למרות שכאילו ג'ינסים הם צריכים להיות תמיד איזה מידה מעל בשביל שיהיה לי כיף איתם. יש לי אלטר איגו, קוראים לה דאשה סנואו. משוחררת, מינית, ולפני שנאלצתי לעשות את הדבר הזה, לא התעניינתי בכלל באופנה, אבל זה הכניס אותי לעולם הזה וזה משמח. אפרופו סוויץ', לובשת בגד, בום, הסוויץ' קורה. אבל אם אנחנו רוצות באמת שזה יהיה לוק שלי, נו קדימה, אנחנו צריכות להחליף את הבגד בו. קדימה, קחי. זה 100%. אז רגע, אנחנו שם מסיימים את הלוק הראשון, ואנחנו עכשיו יוצאים לפגישת עבודה. הצלחה. פגישת עבודה חשובה, כן. פגישת עבודה חשובה. אז הייתי הולכת גם על חליפה, אבל שאולי עם איזה קטע יותר יום-יום. Everybody, once and now, everybody stands in line, partners in crime, no shame, you don't deserve it, it makes you think. ששינינו את זה, זה לא פגישת עבודה. שינינו את המטרה. זה די צהריים.